היי חברים, אז לפני שנתחיל בסרטון, אני רק רוצה להגיד שאני יודעת שכולנו בבתים עכשיו, והמצב קשה, אבל אני רוצה שתישארו חזקים, ומקווה שהסרטונים שאני אעלה לכם ישפרו לכם את המצב רוח. אוהבת מלא מלא, ותיהנו מהסרטון. לפני שהתחלתי לצלם סוף סוף סרטונים ליוטיוב, כל הזמן אמרתי לעצמי, ברגע שתהיה לי מצלמה, אני אתחיל לצלם סרטונים. וככה במשך מלא זמן, הייתי מחכה ליום שתהיה לי מצלמה משלי, כדי שאני אוכל סוף סוף להתחיל לצלם סרטונים. עד שיום אחד, פשוט נמאס לי לחכות שאוכל לרכוש מצלמה, ופשוט לקחתי את המצלמה של אבא שלי. בתכלס, אם הייתי פותחת יוטיוב בתקופה של היום, אני חושבת שלא הייתי מחכה למצלמה שתגיע אליי. פשוט הייתי משתמשת במצלמה של הסמסונג שלי. היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אוקיי, אז מי שמכיר אותי מלא זמן יודע שיש לי סמסונג מאז ומתמיד, ואחד החלומות שרציתי להגשים ב-2020 זה להיות השגרירה של סמסונג. כי וואלה, אני באמת נהנית מהמכשיר וחושבת שהוא טוב. ואני גאה לספר לכם שהחלום שלי התגשם. אז היום אני הולכת להראות לכם איך אתם יכולים כבר עכשיו לצלם סרטונים ליוטיוב, ולהיות יוטיוברים בדיוק כמוני וכל יוטיובר אחר, בעזרת הגלקסי S20 אולטרה. ואם שמתם לב, אז אני ממש עכשיו מצלמת איתו את הסרטון הזה, ותכלס כל הסרטון הזה הולך להיות מצולם רק דרכו. ווואלה, אני חייבת להגיד שהאיכות מטורפת, ולא, אני לא אומרת את זה בגלל שאני השגרירה שלהם, אני באמת חושבת ככה. תודה לסמסונג שבחרו בי, ובואו נתחיל בסרטון. אז יש לי 6 טיפים בשבילכם של איך אתם יכולים להיות יוטיוברים רק עם הסמסונג. טיפ ראשון! חשוב שתדעו שזה שאתם לא מצלמים במצלמה מקצועית לא אומר שהצילום שלכם לא יהיה מקצועי או שהסרטונים שלכם לא יצליחו. אפשר להיות יוטיוברים טובים גם אם רק תצלמו בסמסונג שלכם. יש הרבה יוטיוברים בעולם שהתחילו ככה או אפילו עד היום מצלמים ככה והם בחיים לא קנו מצלמה. פשוט השתמשו במה שיש להם. בגלקסי S20 אולטרה למשל יש כל כך הרבה אפשרויות שיש במצלמה רגילה. כמו למשל שאפשר להרחיק ממש ולקרב ברמה מטורפת של כפול 100, החדות שלה היא full HD ויכולה להגיע גם ל-8K. והצבעים יפים והסאונד טוב ויש לה מייצב כדי שלא יהיו רעידות, שזה מושלם למי שרוצה לצלם בצורה מקצועית. אז אם אתם לא יכולים להרשות לעצמכם מצלמה מקצועית, אז זה לגמרי הפתרון וזה מקצועי לא פחות. טיפ שני! תקראו את השפתיים שלי, אוי, זה מטריד. התוכן הוא שם המשחק. אנשים יכולים לצחוק עליכם עד מחר שאתם לא מצלמים במצלמה כמו רוב היוטיוברים, אבל בתכלס מה שבאמת חשוב זה התוכן עצמו. אם התוכן שלכם מעניין, מרגש, מסקרן, מרתק, הסיכוי שהוא יצליח מאוד גבוה. אנשים באים ליוטיוב כדי לראות תוכן מעניין, ולרובם לא אכפת אם צילמת במצלמה או לא. אז אני מציעה לכם לרשום את כל הרעיונות שיש לכם לסרטונים, ממש כאילו עד הפרטים הקטנים, על איזה נושא הסרטון יהיה, מה תעשו בסרטון, איפה תצלמו אותו, עם מי זה יהיה, כמה זה יהיה. ואם אין לכם רעיונות, אז לקחת השראה מהעולם או לעשות אתגר שכולם עשו, זאת ממש לא מילה גסה. פשוט תדאגו לקחת את זה למקום שלכם, בעצם לעשות את זה בגרסה האישית שלכם ולא לנסות לחכות את מה שראיתם. וחשוב גם שתצלמו רק סרטונים שאתם יודעים שאתם תהנו מהם, או שאתם מתחברים לנושא. אל תצלמו משהו שאתם לא אוהבים רק בגלל שזה יביא לכם צפיות. בסופו של דבר, לטווח הארוך, אתם לא תהנו מזה, וכנראה שלא תמשיכו. אז אם אתם רוצים להמשיך סרטונים לטווח הרחוק, פשוט תעשו משהו שאתם אשכרה אוהבים. טיפ שלישי. יש לי שיווקים. יש לי סוד. אתם לא חייבים לערוך את הסרטונים שלכם במחשב. כאילו בתכלס אתם כן יכולים לערוך את הסרטונים שלכם במחשב. אבל אם אתם מתחילים יחסית, או שסתם לא בא לכם להתחיל להעביר את הקבצים למחשב וזה ועניינים, או שאין לכם מחשב או לא יודעת מה, אז פשוט אתם יכולים לערוך את הסרטונים שלכם גם בגלקסי. תכלס יש כל כך הרבה אפליקציות עריכה שתומכות בסמסונג. וואלה, היום לא צריך מחשב. הכל פה, חברים, ככה. בסופו של דבר גם תזכרו
תזכרו שבעריכה אתם יכולים לעשות את כל השינויים, ואם הסרטון עצמו היה משעמם, אתם יכולים בעריכה להפוך את זה לסרטון הכי מעניין בעולם, זה הכל תלוי בכם. ואם אתם רואים שיש סרטון שצילמתם והוא יצא כאילו אתם שמים אותו בעריכה ואתם הופכים אותו לוואו, אז אל תתביישו ללמוד עוד ופשוט להשתפר בעריכה, ולא חייב עריכה מטורפת כדי שהסרטון יהיה טוב, לא חייב לעשות את כל השטויות האלה שאני תמיד עושה, אפשר גם את העריכה הכי בסיסית בעולם ואנשים יעופו על זה. טיפ רביעי, תשתדלו לצלם עם תאורה כמו שאני ממש עכשיו מצלמת עם תאורה. אני אוהבת להשתמש בסופטבוקס ובמטריה, אפשר גם להשתמש תכלס באור יום, אז אם אתם מצלמים באור יום תדאגו שזה בבוקר או בצהריים, ככה החדות של הצילום תהיה אפילו יותר גבוהה. באופן כללי אנשים אוהבים לראות סרטונים שהם מוארים יותר. טיפ חמישי, לפני שאתם מעלים סרטון ליוטיוב או מתחילים לצלם אותו, רצוי שקודם תעשו ניסיונות. בעצם תבדקו שאתם יודעים איך אתם רוצים לצלם את זה. תנסו לצלם סתם ולוג רגיל לעצמכם בתור התחלה, וכאילו תראו שאתם יודעים איך לשחק עם זה ואם זה זורם לכם. אני יכולה להגיד לכם שאפילו שיש לי מצלמה ושאני עורכת במחשב, אז הרבה פעמים בערוץ ולוגים שלי, למי ששם לב, אז אני מצלמת קטעים לוולוג דרך הגלקסי. וזה מהסיבה פשוטה שזה פשוט נגיש יותר, כאילו אני פשוט שולפת אותו מהכיס שלי ומתחילה לצלם, אתם מבינים? זה קל יותר וזה קטן יותר ממצלמה רגילה, וזה פשוט חוסך לי זמן לתפוס את הרגע יותר מהר כשאני צריכה אותו. אז להתחיל להוציא את המצלמה מהתיק וככה פליפ פלופ וזה, סמטוחה אחת גדולה, פשוט לוקחת את הגלקסי טין פוף ביי, זהו. הגענו לטיפ האחרון, טיפ שישי, תראו לחברים שלכם את היצירת אומנות שלכם. זאת אומרת שאחרי שסיימתם לצלם ולערוך את הסרטון, תשלחו אותו לחברים שלכם או למשפחה או סתם לבן אדם רנדומלי שעובר ברחוב, למרות שזה יהיה קצת מוזר, אז אל תעשו את זה. פידבק זה דבר חשוב, תדעו להקשיב לביקורות שלהם, אבל גם באותה מידה תדעו להקשיב לעצמכם. תכלס מה שאני הכי ממליצה זה לצפות בסרטון שלכם ביחד נגיד עם חבר שלכם, וכאילו תראו מתי הוא לא מקשיב, באיזה נקודת זמן הוא משתעמם, איזה קטעים לא הצחיקו אותו. ובקיצור, כל הקטעים המתים שלא עבדו לכם, אז תנסו להחיות אותם, וככה אתם תשפרו את הסרטון שלכם יותר ויותר. לפעמים יש קטעים שאנחנו אומרים, יאה זה כזה מצחיק, ולא, זה לא. אם יש בדיחה אחת נגיד בסרטון שלא הצחיקה את חבר שלכם אבל כן הצחיקה את כולם, אז תשאירו. טוב, אז אלו כל הטיפים שלי להיום, אז אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם ושיהיה לכם יום נפלא. ביי. This is so much.